הרבה זמן עבר מאז שנהגנו בפעם האחרונה במכונית ספורט יפנית, נינג'ה מחונפת על ארבעה גלגלים. הרבה יותר מדי זמן. ולמרות שעל החוסר הצלחנו לפצות מאחורי הגה של כמה מפלצות גרמניות, באמת שהתגעגענו. התגעגענו לישירות הזאת, גם אם לפעמים מוגזמת, לצבעוניות ולרעש המיוחד הזה מהאקזוז. אז הנה, עכשיו אנחנו מרוצים, ולא צריך יותר להתגעגע, כי יש לנו סובארו ST, פאקינג איי, חדשה. יש מעט מאוד מכוניות שנותנות לך ככה לשחק בהן. אני יכול לחשוב על שתיים כאלה, על האבולושן של מיצובישי ועל ה-STI הזאת. יש פה תערובת של כוח עם התנהגות, של פשטות עם איכות, של ברזלים עם אלקטרוניקה. רק תלחץ ותשחק. אבל שלרגע לא תחשבו שזה קל, כן? האימפרזה ה-STI בדור החדש נעשתה אמנם ארוכה יותר, וזה תרם לה מאוד ליציבות הכיוונית, למבודדת יותר בזכות העלייה באיכות, אבל גם לקשיחה בהרבה בשלדה ולמהירה יותר בהיגוי. ולמרות כל הבקרות, היא ממש צריכה שתדעו מה אתם עושים לפני שאתם מבקשים את זה ממנה. זאת מכונית שמסוגלת להיות פרועה מאוד, כמעט כמו שאתם חושבים שמסוגלת, וזה מצריך מהנהג לא רק ניסיון, אלא גם מידה רבה של בגרות וריסון כדי לא לגמור במעקה הבטיחות או בכלא. ככה זה כשיש לכם מכונית שבשבילה השיוט באוטוסטרדה מתחיל ב-150 קמ"ש, והפניות מתחילות איפה שהאחיזה נגמרת. מתחת לבליטה הזו במכסה המנוע יש מצנן ביניים, טורבו גדול וארבעה צילינדרים שוכבים שמפיקים 300 כוח סוס ב-6,000 סלד, וגם 41.5 כגם ב-4,000 סלד. זה אמנם זהה לדור הקודם, ולא יותר ממנו כפי שהיינו רוצים, אבל תוך כמה דקות, כל סדנה בארץ תציע ערכות שדרוג. אבל למרות זאת, מעולם לא פגשנו מנוע שמתנהג ממש כמו שהמספרים בדף הנתונים מספרים. זה אומר שלמרות כל הרעש והצלצולים, רצועת הכוח כאן צרה למדי, והיא נמצאת ממש בין שיא המומנט לשיא האספקט. כך שכדי להיות מהירים ויעילים, צריך תמיד לשמור את המנוע בתחום הזה בעזרת ההילוכים. כל חריגה לשם, למטה או למעלה, תכניס אתכם לתחום שבו הטורבו לא פעיל ותקבלו השעיה בכוח. עם הכוח לומדים להסתדר, אבל את ההתנהגות צריך ללמוד. ההגה שלה קל ומהיר, אבל בטח נשמח אתכם כשנספר לכם שסובארו בחרו להשאיר אותו מתוגבר הידראולית ולוותר על החשמול שפוגע בתחושה. תחושות זה שם המשחק פה, כי תמיד צריך להישאר איתה בקשר עם הנינג'ה הזו. כדי שהיא לא תפתיע ותכאיב, צריך לעבוד איתה עם העברות משקל, עם הרפיות דוושה, עם ליטופים על הבלמים במקום המתאים, כדי לעזור לה להכניס את האף לתוך הפניות. וכשעושים את זה נכון, היא מגיבה נפלא, הרבה יותר טוב מה-STI הקודמת. ואז מגיע השלב שצריך להפסיק, כדי להשאיר מספיק צמיגים לחזור הביתה. בינתיים, בואו נסתכל עליה רגע. ה-STI החדשה נראית הרבה יותר טוב לטעמנו מהדורות הקודמים. היא החליפה את הפנסים החזיריים והמלוכסנים של פעם בכאלה שגורמים לה לראות כמו אייט לפני שהוא יורד על טרף. וכשנכנסים פנימה, מוצאים תא נוסעים הרבה יותר איכותי, ואפילו מושב אחורי מרווח מספיק כדי להסיע בו את הילדים לגן. ה-STI הזאת עולה 320,000 שקל. אפשר לשלם גם 20,000 שקל פחות אם מוותרים על קצת תבזור. היא לא זולה, אבל כמה עוד מכוניות כבר יש כמוה? כמה עוד סובארו תוכל להמשיך לייצר את המכונה הזאת בעולם שנעשה יותר ויותר ידידותי לסביבה? אגב, ידידותיות, אצלנו במבחן היא צריכה ליטר דלק לכל 7 קילומטרים. אבל זה כלום, כלום, לעומת מה שהיא מסוגלת לצרוך בנהיגת קסאח.